בוא נראה את מנהל החמל, מי שמקים את החמל כרגע כדי למוסס את ולמסמס את הוועדת חקירה הזו, במקרה ראש הממשלה החליפי יאיר לפיד, מה אומר? גדי ודורון, אתם מגיבים, הולכים אחריו, אומרים מה שאתם רוצים. יאיר לפיד. ואני רוצה להדגיש עוד דבר מול כל הספינים. הנחקר הראשון של ועדת החקירה צריך להיות אמיר אוחנה. יש דבר כזה, אחריות מיניסטריאלית, זה קרה במשמרת שלהם, הם צריכים לתת תשובות לציבור. תודה רבה. הפרוגרסיבים בארצות הברית הכתיבו לו, לא? אז זה קרה במשמרת שלהם, כל הטוויטר התמלא ברצח רבין, קרה במשמרת שלו. אני לא יודע אם ראית את זה, הטיעון המגוחך הזה. אבל